עבד אל חמיד. מעלה את זה טוב מאוד, זה היה הראשון של אשדוד. מורד אבו ענזה, דקה 30. אשדוד 1, הפועל תל אביב 0. עוד פעם, מרכז ההגנה, קטסטרופה בפועל. כדור מוגבה מהאגף. איפה בלמים? איפה בלמים? גם דני עמוס לפי דעתי קצת חלק. היה צריך להגיב לכדור רוחב שבתוך החמש יותר טוב. בואו נראה את זה עוד פעם. פה הפריצה שלו נהדרת, אבל בטח, בטח. יש פה לדני עמוס גם חלק, שני הבלמים לא מגיבים בכלל. משחק טוב של אבו ענזה ושוב הגנת הפועל תל אביב. זה הסיפור בדקות הללו.